הגענו למקום השני בתחרות, מי שזכתה את המשוררת סיגל מגן. אני שוב אקרא את הנימוקים של הבחירה, ולאחר מכן מזמין את סיגל לקרוא את השיר. אז נימוקי הבחירה. שם השיר, ציפור מזמרת יופי. השיר ציפור מזמרת יופי ביסודו הוא שיר של שמחה, החושף את הקורא לתובנה, שלעצם קיומנו חשוב שנזהה את הדברים המוארים. לדעת, לחוש את הקסם הנפלא שיש בטבע, ליהנות מהזכות שניתנה לנו לחיות, לחוש אהבה. להכיל את השילוב שלנו כבני אדם עם תופעת היקום ויצוריו, ולומר תודה על הקיים. זה כוחה של שירה טובה, היכולת להעניק לקורא רגעים של קסם, ועל כן זכה השיר במקום השני בתחרות הכתיבה. ושומעת. בבקשה סיגל, מוזמנת. אני באמת משתדלת למצוא את נקודות האור, למרות שהרבה פעמים, יוסי, אני מסכימה איתך שיש הרבה נקודות שחורות. כאורח חיים, אני גם לוקחת את תפקידי כמשוררת כדי לעשות דברים טובים בעולם. אני עושה הרבה מאוד מיזמים שרותמת ילדים לנושא שקירות לבבות. ציפור מזמרת יופי, פרח פורח בשיר, שמש שקופה ללא דופי, מאירה ברוגע מאיר. פרפרית מרפרפת כנפיה, דבורה מתענגת על צוף. אהבה מסרגת גפניה מול רוח שובה וחצוף. עוד יום קסום מתפתח, משחר עד בוא החמה, ובליל שולח ירח שיר ארס על פני אדמה. ציפור מזמרת בוקר, עוד יום חדש לאור, ורק בלב נטול אושר, נוער במלוא אושר, חרום.